בערבית בתל אביב. מה זה בטח כתוב איזה על הוואקבר או איתבח אל יהוד בתוך תל אביב? נראה לי. בתוך תל אביב, יש חרפנו, חופש ביטוי, השמאלנים האלה. איזה יופי, אתם רואים. מה יופי, בערבית פה בתוך תל אביב, מה אתה רוצה להרוג אותנו? לכו, לכו מפה. ואללה, עוד מעט לא לכו, עוד מעט ווליד יבוא על בנטר. איזה ווליד, איזה ווליד, איזה ווליד יבוא אליי. ווליד, יא חביבי, כמה זמן חיכיתי לראות דבר כזה? למה חיכית? מה למה? זה עונה 2 של באודה. תכף מתחיל היום, אקשן בום בום. הנה האקשן מתחיל. באודה. אין לך ספק שהשפה הערבית היא יפהפייה, והכתב הערבי מבחינה גרפית, הוא אחד מה... אתה מנסה לקרוא, אתה מסתיר לי. אחד, כן, אתה ממש... פי אל טריה אל משהו, אני יודע! כן. עכשיו כן, תמשיך. עכשיו, מה הסיפור? הסיפור הוא שלקידום הסדרה פאודה, אלו שלטים בערבית, הם מזכירים קצת, אתה יודע, באיזשהו בשחור ובלבן הזה, קצת הוא מזכיר את דאש, והסירו אותה בנשר, וגם הבנתי בקריאת גת, זה לגיטימי או מפחיד? אז אני אסביר לך. כמו שכתבו בשיר שעשו את זה בארץ, איפשהו יושב פרסומאי ברחבי הארץ, הוא מחכך ידיים בענה. הוא ידע שהאייטם הזה יציץ ודברים. עכשיו אפשר להגיד ככה, למה ניסיתי לקרוא? כי אני למדתי 4 שנים ערבית ספרותית בתיכון, בקושי יודע. פה בארץ לא לומדים ערבית, צריכים ללמד בדוגרת השלום, מדברים ביטחון להיות ביחידת חצב, אסור לך לדעת, של הצבא. אוקיי, בסדר. אבל מצד שני, זה צדקני לבוא כלפי כל האנשים האלה בנשר, שהם הקורבן של אותה תופעה. הם רואים ערבית בשחור לבן. זה מפחיד אותם. אז אני שומע כל מיני צדקנים, אתם גזענים, למה זה מפחיד אתכם? למה זה מפחיד אתכם? אני מבין שזה מפחיד, אבל זה מפחיד בגלל מערכת החינוך. לא, אני שואל, אם היה כתב הזה בערבית וציור של פרחים וזה, אף אחד לא היה מבוהל מזה. או לפחות אם היה משרד הפרסום, כמו שאמר ארי, יושבים עכשיו ככה, ברור, זו הייתה המטרה שלהם, תראו לאן נגיע הפרסום הזה. אבל כן, אם היה לוגו של יס, אם היה משהו של פאודה, זה לא היה קורה. בנשר, אני שמעתי היום את ראש העיר מספר שם, שאנשים ממש הביאו חשש, הם הלכו ומישהו תרגם להם וכתוב משהו היום. תתכוננו, אנחנו בדרך אליכם. ויהיה בלגן גדול ומשהו כזה. גם אני מצטרפת לדברים של ארי, ההיתממות הזו שאומרים על אנשים שכששומעים הרבה מתחקים. זה לא היתממות, אם בא לי, זה לא היתממות, כפרה אני על ראשך, זה לא היתממות. זו היתממות, כי יש כאן אנשים שחיים בפחד אמיתי. יש עכשיו, יושבים כרגע שמאלנים על המקלדות שלהם וכותבים על המזרחים הבורים, הגזענים, שבאמת לא יודעים להכיל את התרבות הערבית וזה, תשמעו, זה בשפה של אויב, זה בכיתוב ועיצוב של אויב, כשזה הולך כמו אויב ונראה כמו אויב, אתה מפחד שזה אויב. בלית, בתקופות של פיגועים, אנשים שהיו מזהים, למה, מה שאני אומרת? מה יקרה, השלט התפוצץ? אנשים שהיו מזהים או שומעים ערבית באוטובוס היו יורדים. תסתכל על זה קלבן, זה ניטרלי. לא, אני אמשיך את מה שאמרה גלית, אף אחד לא חושב שהשלט התפוצץ, אבל יש פה חוסר אהדה, נקרא לזה ככה לשפה הערבית, בניגוד לשפה השוודית לדוגמה. או הגרמנית. נכון, למה? למה? כי מה לעשות, המחבלים שמתפוצצים פה מתפוצצים בערבית, על הוואקבר צועקים לנו בערבית, אז יש רתיעה מערבית, מה לעשות? והגרפיקה של הדבר הזה, חברים, אני רואה שלטים בערבית. הבחירת צבעים של השחור לבן, שהם חיפשו דאעש. צריכים ללמד ערבית מדוברת בבתי הספר. זה הכל. אולי תלמדי אותנו, את לא מבינה? את פרסית, סליחה. אני יכולה לדבר על קללות בפרסית, אני יכולה.